היי, אני רוצה לתת לכם איזשהו טיפ קטן היום, איך לנגן על גיטרה חשמלית פתוח עם אקורדים פתוחים ושזה יישמע יותר נעים, יותר אקוסטי ופחות קשוח כזה כמו גיטרה חשמלית, שלפעמים זה קצת קשה לנגן על זה פריטה חופשית עם אקורדים פתוחים אם אנחנו באמת רגילים לנגן גיטרה אקוסטית. רוצים שזה יישמע משהו קצת יותר דומה לסגנון. אז זה טיפ נורא פשוט, יש לנו פה כפתור ווליום, אוקיי? שאם אני מנגן עם ווליום גבוה, אז סביר להניח שזה יישמע ככה. ברגע שאני מוריד את הווליום, תראו איזה יופי. זהו. פשוט לשחק עם הווליום. ביי.